צהריים טובים לכולם, שמח מאוד להיות פה גם בכנס העשירי, כנס העשור, מקווה שניפגש כולנו פה בכנס שני העשורים, עוד עשור, מפגל יפה ויום עיון מקסים, ותודה לארון ולכל מי שעוסק במלאכה. היום אני אדבר על הבחינה המחודשת לתוואי הגבול המזרחי, מזרח בין אפרים למנשה במזרח השומרון, תוואי גבול שמופיע לנו ביהושע ט"ז, ויצא הגבול, אגב, הוזכר כבר כשדיברו על החפירות בגוג'ר, ויצא הגבול הים המחמתת מצפון, ונושא בגבול מזרח טענת שילה, ועבר אותו ממזרח ינוחה, וירד מינוחה עטרות ונערתה, ופגע ביריחו, ויצא הירדן. אז הנה לנו רשימה של חמישה מקומות שאנחנו צריכים לדחות ולבחון את הריאליה הגיאוגרפית היסטורית שלהם. לפני זה חשוב להגיד, כמו הרבה דברים שקשורים לחקר המקרא, מועד כתיבה או כתיבה בעריכת הטקסט, והאם הוא ריאליסטי או אוטופי, הוא כמובן שנוי במחלוקת בין חוקרים השונים, והוא נע בין חוקרים שרואים בו או ריאליסטי או אוטופי בראשית תקופת ההתנחלות, בגושי יהושע, ראשית תקופת הברזל אחד, כפי שבא לידי ביטוי בארכיאולוגיה, לבין כאלה שרואים אותו כשייך לימי הממלכה המאוחרת המאוחדת, יותר קרוב לימי הממלכה המיוחדת ובייחוד לימיו של שלמה, לבין אלה שרואים בו מאוחר יותר ומשקף מציאות של ממלכות הנפרדות ישראל ויהודה בברזל 2ב. טבלה חלקית, לא של כל החוקרים אפילו שעסקו בזיהויים של האתרים האלה, אפשר לשים לב שככה במבט מהיר על הטבלה, בעוד שלטענת שילה ולינוחה יש פחות או יותר הצעת זיהוי מוסכמת על ידי החוקרים השונים, תנא פוקה או תנא תחתא לטענת שילה וינון או חירבת ינון לינוחה, הרי לגבי המחמתת, עטרות ונערתה, אין הסכמה ורב הנסתר על הגלוי. ופה אני רוצה להוסיף סדרה של בעיות. כאמור, לא ידוע מועד חיבור הטקסט ואיזה ריאליה ושקף. יחד עם זה שהחוקרים הראשונים, בעשורים הראשונים, לפחות עד שנות ה-70, לא התבססו כלל על ארכיאולוגיה, שלא היה, המידע לא היה קיים. והחוקרים המאוחרים יותר, עד השנים האחרונות, התבססו על סקר החירום, שהיה סקר מאוד חשוב, אבל מאוד מצומצם בהיקפו, ונמצאו בו, תלוי באיזה תא שטח בדיוק, בערך 5% מהאתרים הארכיאולוגיים בתא שטח מסוים, ולכן הוא שיקף בכורח הנסיבות מצב מסוים. היום כשכמעט הושלם סקר הר מנשה במזרח השומרון ובבקעת הירדן, אני מדבר על 99% מהשטח כבר סקור, אפשר לבחון את הגבול ולתת לו הצעות לאור מה שאפשר לנסות להגדיר כריאליה ארכיאולוגית של הסיפור. שלוש נקודות מוצא לדיון. אחד, שבעת העתיקה לא היה קווים כמו בסייקס פיקו או גדרות כמו שיש היום וחומות, אלא גיאוגרפיה ותבליט זה סממן מרכזי בגבולות. זאת אומרת, כשדנים בגבולות צריכים להיות בולטים. בולטים כדי שמי ששולח בשטח ידע שהוא ליד הר או ליד ואדי וזה או ליד מקום, יישוב, וזה נקודה אחת. נקודה שנייה, אתר לא יכול להיות מזוהה לעניין שלנו אם אין בו קרמיקה מתקופת הברזל. כבר אנחנו יכולים לקחת, אין לכם כמובן את הטבלה שהראיתי קודם, אבל תל ג'אסר, שזה נועימה הביזנטית, בית הכנסת שאנחנו מכירים מצפון מערב ליריחו, שהוא אתר ביזנטי, ובאמת בית כנסת, והוא משמר אולי את השם בצורה לא רעה בכלל של נערתה, אבל אין לו בכלל חרסים מתקופת הברזל. אז הוא לא יכול להיות ביישוב נערתה בתקופת הברזל, כמו שהציעו לא מעט חוקרים. ושאלה שלישית שהיא לא שאלה מוחלטת, אלא שאלה שבאמת שווה לדון בה. האם מצד אחד גודל האתר ומצד שני הפונקציה שהוא כנראה שימש, הם חשובים לדיון הזה. זאת אומרת, אם אני לוקח את תל שייח' דיאב, שאני מכיר היטב, פרסמתי אותו בכרך החמישי שעסק הר מנשה את החפירה של אדם שם, כל גודלו של אותו תל שייח' דיאב שרוב החוקרים מזהים אותו עם אתרות, הוא 2 דונם. במילים אחרות, פחות מהחדר שאנחנו יושבים בו. והוא היה כנראה מצד, אפילו לא מצודה, מצד קטן, בפתחה של נחל פצאל, מבחינת מיקום גיאוגרפי מצוין, אבל זה מה שהוא היה, לא בטוח שהכירו אותו מי שגר 10 קילומטר ממנו אפילו, חיו בו 10-20 אנשים, זה מה שיש. אז האם זה יכול להיות סממן גבול? זאת
צריך לקחת את זה כמחשבה, או שרק מקום גדול, חשוב או בולט גיאוגרפית בשטח. לכן אם אני שם על מפת תצלום לוויין גוגל כזאת, את האתרים העיקריים, לא כולם, שהוזכרו על ידי החוקרים השונים, אני מוסיף לזה, כמו שאתם רואים פה, קווים שלמים וקווים מקוטעים. הקווים השלמים זה הוודיות המרכזיים שיורדים ממדרגת ההר של השומרון, מזרחה לבקעת הירדן, מנחל גרצה בצפון, ואדי פארה, ועד ואדי מקוך שיורד צפונית מערבית ליריחו. אז יש פה סדרה של ודיות גדולים, משמעותיים, בולטים בשטח שיכולים לשמש כתוואי גבול, ולזה אני מוסיף את הקו המקווקו שיוצא פחות או יותר משכם מזרחה, ועושה בערך מה שהיום אנחנו קוראים רכס איתמר, מה שאני קורא מדרגת ההר הגבוהה של השומרון, זו מדרגה שגובה בין 300 ל-500 מטר, כשבבסיסה הנמוך לרוב האורך עוברת דרך הלום. אזור שהולך מי, אזור של היחס של איתמר, 777, מי שמכיר, דרך ינון, אקרבה, מג'דל ואדי פאדל, כפר מלק ודרומה. גם כן משהו שהוא מאוד בולט בטופוגרפיה שנמצאים בשטח. אז זה לגבי האזור הכללי. ועכשיו נזכור את המקומות השונים. קודם כל, המחמטת כבר, אני אומר, סקר הרמנה שלא הגיע לאזור שהמחמטת אמורה להיות בו, ולכן הדעה שלי טובה כמו דעה של כל אחד אחר שיושב פה. עיקר ההצעות אומרות שזהו סימן גיאוגרפי ולאו דווקא יישוב, הר או עמק, הר כביר, סהל אסכר, כל מיני אפשרויות שהוצאו, אין החלטה. אם כבר מדברים על אתר, אז יש אתר שכן חוזר על עצמו, חיר ביטי בנאצר, חיר בג'ילג'יל, ששם נמצאה קרמיקה מברזל אחד בסקר החירום. לא קרמיקה מאוחרת יותר, ומה זה אומר לגבי האפשרויות שדיברנו עליהן קודם לגבי מועד הכתיבה או העריכה של הטקסט והעליות שלו. והרוני גם הציע את חירבת מחנות פוקה, שהיא באמת אתר ברזלי מרשים, אבל היא נמצאת מדרום לשכם ובכלל היא נמצאת בקו המדובר. אז אנחנו יכולים רק לסכם כרגע שלי אין תובנה בקשר למחמטה, שיחשו משהו שקורה ממזרח לשכם, בין אם הוא משהו גיאוגרפי ובין אם הוא שם של מקום, הנושא עדיין פתוח. אתר הבא, טענת שילה, זו אתר ידי רוב החוקרים הקדומים כתנא אל פוקה, והמאוחרים או כתנא אל פוקה או כתנא תחתא. לפני 3 שנים עמדתי פה ונשאתי הרצאה שמסבירה למה העיר הרומית, טנא, שמופיעה במפת פטולמי שאתם רואים פה ואצל אוזביוס, היא בבירור לא תנא פוקה כדעת רוב החוקרים, אלא תנא תחתא. וזה גם פורסם מן הסתם בחוברת המלווה את הכנסים. אבל לגבי טענת שילה, הנושא נשאר פתוח. כי בשני המקומות נמצאה קרמיקה ברזלית. טענת תחתא נמצאה קרמיקה כמעט מכל התקופות, מכאן שיש שם 2 מעיינות שופעים מאוד גדולים ממזרח לעיר. ובטענת הפוקה יש יישוב לא קטן, 15 דונם, כולל אזור תעשייה שאתם יכולים לראות פה את החלקים שלו בתצלום אוויר ובתוכנית, עם קרמיקה, מחצית מהקרמיקה היא לכל אורך תקופת הברזל, ומאוד יכול להתאים להיות אותה טענת שילה. בעוד שבטענת תחתא יש מעט מאוד קרמיקה, וצריך לזכור, יושבת על זה עיר רומית, כל מי שמכיר אתרים הרומים בנו, זה גם הוזכר כבר באחת ההרצאות הקודמות, בנו עד היסודות, והרסו כל מה שהיה קודם, יכול להיות שטענת שילה יכולה להיות גם בטענת תחתא. אבל אם אני מסתכל על התצלום הזה, שהוא תצלום של טענת תחתא למעשה, אתם רואים אותה בתחתית התמונה מכל הכיפה הזאת, ועוד השלוחות מסביב, הכל חלק מאותה עיירה או עיר קטנה, אז תשימו לב מה רואים בתמונה הזאת, ככה זו תמונה שלא צולמה לטובת ההרצאה, אבל היא בעצם ממחישה משהו. שימו לב שמצד שמאל למעלה, אנחנו רואים התחלה של מצוק מאוד מאוד גדול, שגובהו למעלה מ-300 מטר, אתם לא רואים את כל ה-300 מטר, אבל אתם רואים את המצוקיות שלו, זו אותה מדרגת הר שדיברתי עליה. של רכס שמקיפה את רכס איתמר 777 ויורדת דרך ואדי קר, שהוא הוואדי שמחבר בין טענה פוקה שמסומנת למעלה איפה שהחץ וטענה תחתא. ושימו לב איפה אותה טענה פוקה שראינו, יישוב הקטן הברזלי, הוא בדיוק בנקודה של הפינה מתחת, אם אתם עומדים בנקודת התצפית של 777, האתר הוא ממש מתחתכם, באותה ברך בדיוק. בנקודה הבאה הגבול, גם לפי התיאור, מגיע משכם מזרחה עד טענת שילה, ואז עובר ממזרח ינוחה. עכשיו ינוחה, עוד רגע, שקף הבא נדבר מהי, אבל מכל האופציות, הכל מדובר בעצם אותו אתר או אותו מרחב מאוד מצומצם גיאוגרפי, שמקביל לקו הרוחב של טנא תחתא, ונמצא על הרכס הגבוה הזה. במילים אחרות, ממזרח ינוחה,
זה בדיוק הוואדיקארד שמוביל בין טענה הפוקה וטענה התחתה, מה שמחזק את היותה של טענה הפוקה, טענת שילה, משם הגבול יורד דרומה בוואדי, עד שהוא מקביל למזרח לינוחה שנמצאת על הרכס שממעליו. ואם בינוחה עסקינה, אז הצעות הזיהוי הם תמיד חירבת ינון והכפר ינון, שאתם יכולים לראות בתמונה העליונה משמאל. הכפר, אתם רואים אותו ככה במדרון, והחירבת זה השלוחה שלפניה. אתר מאוד גדול, רב תקופתי, הרבה מאוד קרמיקה מתקופה הברזלית. זה למעשה אותו אתר, הוואדי הקטן בין שני המקומות, לא יהפוך אותו לישוב בעל שם אחר, וסביר להניח שזוהי אותה ינוחה. קילומטר, קצת יותר מקילומטר וחצי דרומה, יש לנו גם אתר שנקרא נבינון, שמשמר פחות או יותר את אותו שם, וגם בו יש קרמיקה ברזלית, גם אפשרות, הכל באותו אזור. אם תסתכלו רגע בתמונה העליונה כדי להדגים את מה שאמרתי קודם, תסתכלו מצד ימין למעלה, חדי העין יבחינו במגדל. צריכים לראות אותו? מתחת למגדל הזה, זה המצוק שדיברתי, זה הנפילה הזאת, ולכן כשאומרים משהו שהוא במזרח ינוחה, ואנחנו מביטים פה, צפון מזרחה, אז זה בדיוק המקום, במזרח לינוחה, זה הוואדי, זה הענק שיורד מתחת ודיקה, מתחת לאנטנה הזאת. האתרים האלה בכל מקרה שלושתם יפורסמו בשנה הבאה, בכרך השמיני של סקר הר מנשה, שאני מקווה שימצא כבר לאור. ועכשיו השאלות היותר בעתיות, שזה אתרות ונערתה. לאתרות יש, ובין ההצעות הרלוונטיות, כמה הצעות, תל מזר ותל צימדי, שני טילים קטנים בפשט ההצפה של נחל קרצה, תל שייח דיאב שהזכרנו קודם בפשט ההצפה של נחל פצאל, וחיר בטוג'ה פוקה שאני לא צריך לספר הרבה, כפרופסור בן שלמה דיבר עליה ונתן עליה הרצאה מאוד מעניינת קודם. אבל אם בכל זאת מתייחס, אז תל מזר ותל צימדי, כמו שאני גם יכול לראות לכם עוד מעט, נמצאים קצת מחוץ לקו הזה שאנחנו עכשיו מטווים דרומה, כי הירידה לנחל תרצה מבוצעת בכלל מצפון לטנה, לטנה פוקה, לטנת שילה. זה לא הגיוני שהגבול עולה ויורד, גם יש את הרכס של הסבתא באמצע שמאוד מפריע, לכן סביר להניח שזה לא מזר וצימדי. תל שייח דיאב הוא אופציה, אופציה טובה מבחינת מיקום גיאוגרפי, כי הוא יושב על היציאה של נחל פצאל, שהוא נחל מאוד גדול, לבקעת הירדן, אבל כמו שציינתי, הוא כל כך קטן ודל ופשוט, שהוא לא ממש מרשים כנקודת גבול משמעותית, כמקום שכולם מכירים. נוסיף לזה שגם הקרמיקה בו היא מאוחרת יחסית, מאוד שמינית, שביעית לפני הספירה, קצת מאוחר לרוב הסיפורים הקודמים שדיברנו עליהם. זה משאיר אותנו עם האתרות כחיר בטוג'ה פוקה, כהצעתו של אדם זרטל, שגם ציין דוד בהרצאה על אוג'ה. וזו אפשרות שהיום, אני קיבלתי אותה כל השנים, עד שהשלמנו את הסקר עד יריחו, והיום אני לא יכול לקבל אותה כבר. רק זה רק כדי שנזכיר לכם, הנה, ממה שראינו הבוקר, אז אני בכלל לא מציין. ואני עובר לדבר על נערתה, ואז אני אסביר את הבעייתיות. נערתה מוזכרת בפפירוס המפורסם, מזויף או לא, מעמד המלך מנערתה, נבלי יין ירושלימה, והצעות הקיימות תל ג'סר, שהיא הצעה לא רלוונטית, אבל שרוב החוקרים תומכים בה, כי אין נמצא מתקופת הברזל. יש גם חוקרים שמדברים על תל התרוני, שהוא תל אוג'ה התחתה, תל קטן מאוד, עם מעט מאוד נמצא ברזל 2, ולאחרונה החיתוב קליין וגנור הציעו בעקבות הבדיקה של הפפירוס הזה, שנערתה היא חירבת אוג'ה פוקה דווקא. ואני חושב שהם צודקים, כי אם נסתכל על המצב הנוכחי, יש לנו את יריחו, הסקר הגיע עד יריחו במגבלות אזורים שלא ניתן לזכור, שטחי A וכו', אבל זה כבר ממש צמוד ליריחו. אין לנו שום אתר ברזלי משמעותי, אני אגיד את זה אחרת, מעבר למתחמי מרעה דלים מאוד שמאפיינים את כל בקעת הירדן בתקופת הברזל 1 בטח וגם בברזל 2, אין לנו שום דבר עד אוג'ה פוקה שהיא עיר לצורך העניין, מצודה מנהלית, תקראו למה שאתם רוצים, אבל אישור של כ-15 דונם בגודל של עיר דוד, בגודל של באר שבע המקראית, נו, זה משהו מאוד גדול ובולט, ולכן סביר להניח, מכיוון שהוא היעד האחרון במסלול לפני יריחו, שנערתה היא דווקא אוג'ה פוקה. זה, בלי משקפיים, זה מצריך לבחון כרגע עוד פעם את המסלול שלנו. שימו לב, הגבול יוצא משכם בחלק העליון של התצלום, עובר דרך המחמטת עמק הר חורבה באזור שממזרח לשכם, עושה בערך בטנה הפוקה, היא כנראה טענת שילה, עובר ממזרח ינוחה, ופה נפתחות לנו שתי אופציות. או שהוא יורד כדברי הפסוק, וירד
הוא פסוק אומר, וירד, ובדרך כלל הכוונה במקרה הזה ממקום גבוה למקום נמוך. אגב, בשני המקרים שאני מציע פה זה ממקום גבוה למקום נמוך, רק אחד זה ממש נמוך בבקעת הירדן, והשני זה נמוך פשוט דרומית בגב ההר של השומרון. אבל אפשרות אחת שמביאה לתל שייח' דיאב מצפון לאהוד ג'פוקה נערתה, זה דרך או ואדי אחמר או נחל פצאל. האפשרות השנייה זה להמשיך ללוות אותו רכס, שראינו מטענת שלו דרך ואדי קארד, הולך בעמק גיתית, פחות או יותר במסלול של דרך אלון המודרנית. על הרכס נמצאות אקרבה, מג'דל בני פאדל, משם ממשיך דרומה, כפר מלק. עד איפה הוא ממשיך? עד הוואדי הגדול הבא. מהו הוואדי הגדול הבא? נחל איתיו, ואדי אוג'ה, הוואדי הכי גדול אולי שיורד מבין נחל תרצה ליריחו לבקעת הירדן. ולאן הוא יורד? יורד לאוג'ה פוקה נערתה. אז הנה לנו העיגול. מה יש לנו בעיגול הזה? חידון גיאוגרפי. אין לי זמן. יש לנו את חירבת מרג'מי. עיר של 15-20 דונם, גדולה, ברזלית, יושבת בעמק סמיה, במעיין הגדול ביותר של מזרח השומרון, עין סמיה, בפתח של הדרך הגדולה שיורדת בוואדי לכיוון בקעת הירדן. אתם יכולים לראות בתמונה העליונה באמצע את התל ואת המעיין של ידו, ואת אותה מדרגת הר שאני מדבר עליה כל הזמן מעל. ואתם יכולים לראות את הפרשי הגבוהים ואת הסימן הבולט יחסית בשטח שזאת מתו מדרגת הר. העיר הזאת נחפרה בעיקר על ידי עמי מזר שיהיה פה היום יותר מאוחר בערב, וכל מיני חפירות הצלה קטנות. והיא עיר ברזל 2 שנחרבת במאה השמינית בכיבוש האשורי. מופיעה בכרך השביעי של סקר הר מנשה, אתר 107 שפורסם השנה, יצא לאור השנה, ושם גם מפורסמות הצעות הזיהוי הקיימות. לא השתכנעתי, חייב להודות, בלי שאף אחד ייפגע. כל הצעות הזיהוי הקיימות הן אפשריות יותר או פחות, אף אחד מהן היא לא ממש טובה. בין אם זה כבר אולברייט שהציע שזאת אפרים, שמופיע גם בברית החדשה וגם בברית הישובת בתנ"ך, קלעי בעקבות סקר החירום הציע שזה בעל שלישה, מקום יד יריחו, הרב בינון הציע שזאת העי, ייצור הציע שזאת גבעון, אבל גבעון אחרת לא זאת שבבנימין, ולאחרונה מקימי הציע שזאת עיר בבנימין שנקראת עמק קציץ, למרות שאנחנו לא בבנימין בכלל, ונתן כל מיני סיבות שאפשר לקבל ואפשר לא, וזה בסדר, אפשר לשער מה שרוצים לזה. אני רוצה לצרף עוד הצעה שאולי גם לא משכנעת, אבל היא לא פחות טובה מהאחרות, אני אומרת, לא מצאנו פתק. וההצעה הזאת שחירבת מרג'מי היא אתרות. הדבר הראשון, כי מבחינה ארכיאולוגית, אתר גדול, עיר בעצם אחת מהערים הגדולות, אם לא העיר הגדולה, במה שנקרא מדבר שומרון, שזה שם מטעה. תקופת הברזל 2, היא כבר קיימת מסוף הברונזה המאוחרת, ברזל 1, ברזל 2 נחרבת על ידי האשורים. מה שאמרתי, עיר ממוקמת גיאוגרפית, גם מתחת לאותו קו הררי גבוה בולט, וגם בפינה בחיבור לאותו נחל מאוד מאוד בולט, וגם הסדר של הטקסט המקראי הוא אפשרי, ולכן ההצעה היא בעצם לראות את הגבול ככה, הולך, יוצא מהמכמתה צפונה, בטענת שלו היא טענה פוקה יורד דרומה, עובר ממזרח לינוחה, ממשיך לאורך מדרגת במת ההר עד חירבת מרג'מי, היא אתרות, משם לנערתה, יוצא ליריחו וירדנה. חג שמח, כבר נגמר.